לנו שולחן עם כבוד וכיסא. יש לנו אלבום, יש, חברים. יש לנו מתנה, יש לנו זר, יש לנו כיסא כבוד אמרנו. אז רק רגע, אז מה אין? עוגה! אין, חגיגה! בלי עוגה! אז איפה העוגה? איפה העוגה? איזה צורה עוגה, אלוני? אין חגיגה, בלי עוגה. אז איפה העוגה? איפה העוגה? לה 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 איזה עוגה יפה.